اوكي. אז בפעם שעבר עברנו על המחלקה והירושה, אני רוצה לעשות שהיא חזרה קטנה, ביקשתי לוח פעם שעברה, גם היום ביקשתי לוח, עוד לא קיבלתי, בכל זאת אני אעשה את זה כמה שיותר ויטואלי. וגם יש, אולי בפעם הבאה נביא את הלוח הרחב, הקטן הזה, מה יש? לא שאני אביא דבר כזה. אז מה מתוכנן? היום אנחנו נעשה את המחלקה המופשטת. התחלתי לעשות אישי תזכורת בחזרה על מה שעשינו פעם שעברה. למדנו מה זה פולומורפזם. פולומורפזם זה המרה כלפי מעלה. המרה כלפי מעלה זה בג'אבה להשתמש בהפנייה ממחלקת העל על אובייקט מתת מחלקה של אותה מחלקה. המרה כלפי מעלה היא בטוחה. הקומבלר יכול לצעוק אם יש בעיה בהמרה כלפי מעלה או לא. והמרה כלפי מטה היא המרה לא ביטוחה, הקומבלר לא מזהה. אם יש בעיה בהמרה כלפי מטה, הג'אבה תתריע על הבעיה בזמן ריצה, runtime, תזרוק exception, חריגה שיש שגיאה. המרה כלפי מטה צריכה להיות ביטוחה. אנחנו צריכים, או מי שמתכנן, מתכנית את ההמרה כלפי מטה צריך להיות פתוח במה שהוא עושה. זאת אומרת, הוא צריך לדעת שאותו אובייקט רוצה להמיר אותו כלפי מטה. מה הכוונה המרה כלפי מטה? אותו אובייקט שעבר המרה כלפי מעלה, כאילו תקלנו עליו בהפניה ממחלקת העל, אני רוצה לעשות עכשיו המרה כלפי מטה, הכוונה לבצע הפניה או לפתור הפניה מתת מחלקה על אותו אובייקט, אוקיי? כאילו ממחלקה שנמצאת למטה. זה המרה כלפי מטה. עכשיו אני מזכיר שהמרה היא לא משנה את האובייקט. האובייקט, זוכרים? הכלב נשאר כלב. אובייקט לא משתנה. אבל התייחסות אליו, ההפניה, זאת שמשתנה. למה אני צריך את השוני הזה? דבר ראשון, הרווחתי את הפולומורפיזם, את הזימון הפולומורפי. יכולתי ליצור מערך של הפניות במחלקת העל, והחצן שבתוכו אובייקטים לכל עצובים. ועשיתי זו מטיפוס אנימל, יכולתי לאחסן פה גם דג וגם סוס וקופים, כל החיות יכולתי לשים באותו מערך. ושלכולם יש להם סוס טריין, וגם לאנימל יש סוס טריין, הייתי יכול לעבור על המערך ולבקש סוס טריין, להדביק את מה שמחזירה סוס טריין של אותו אובייקט. ומה שקיבלנו את ההתנהגות, התנהגות שקיבלנו זאת ההתנהגות של הפעולה השייכת לאובייקט. זאת אומרת, אם יש להפניה מטיפוס אנימל ויש לאובייקט מטיפוס סוס, ולשניהם יש את הסוס טריין, אוקיי? אז הפעולה שמופעלת פה כשאני מדביס או מזמן את הפעולה סוס טריין זאת הפעולה של האובייקט. זה העיקרון. זה נקרא זימון פולומורפי. המנגנון שמאפשר לי באמת שיהיה לי שתי שאני יכול לכתוב אותה פעולה בתת המחלקה עם אותה כותרת ואותה חתימה של מחלקת העל, זה מה שנקרא אוברריידינג. אוקיי? לעשות אוברריידינג או דריצה ולכתוב את הפעולה מחדש בתת המחלקה. עכשיו, רציתי, בוא נגיד ככה, לכל אובייקט במערך של האנימל יש לפעולה מיוחדת, תכונה מיוחדת, שמייחדת רק אותו. לדוגמה, דג, יש לפעולה שנקראת סוואם. בהפניה של אנימל, אם יש לי הפניה על דג של אנימל, זאת אומרת, אני מסתכל עליה כחיה, אין לי אפשרות להפעיל את הסוואם. למה? למה אני לא יכול להפעיל את הסוואם כשיש לי הפניה של האנימל? היא לא בממשק של האנימל. אני לא יכול לבקש מההפניה משהו שאינו ביכולתה, שאין את זה בממשק שלה. אז מה שעושים, אנחנו צריכים לחזור ולהתייחס אליה כדג. מה שעשינו, חזרנו והסתכלנו עליה כדג, וזה מה שנקרא המרה כלפי מטה. זאת אומרת, אני צריך לכתוב במפורש
בנסוגריים, לפני הפניה אנימל, אוקיי? כותב דג, פש, סוגריים, נקודה עצום, אז הוא יודע. כבר התייחסתי, ירדתי בהתייחסות שלי לרמה של טיפוס האובייקט, זאת אמרה כלפי מטה. אז זה סיכום מהיר כזה על רגל אחד, בעל פה הייתי מעדיף לכתוב את זה על הלוח, אבל... מה? כאילו לכתוב על וול. לצייר באחבר זה הכי גרוע. כן. עכשיו, היום אנחנו נמשיך במה שנקרא פולמופזן מתקדם. אנחנו נמשיך את התחום של הפולמופזן. עכשיו, היום אנחנו נלמד את המחלקות המוצקות בהקשר של הירושה, בהקשר של הפולמורפזם. אנחנו, אני אזכיר את מה שאנחנו אולי נפגוש, אנחנו נתנסה, אני רוצה שנעבוד על היקלר, אני רוצה שתכירו איך עובדים, איך עושים מחלקות, איך נותנים לעשות השלמות אוטומטיות לתור את כל השיטות בונות והקונסטרקטורים, סליחה, והגיטר והשיטר בבת אחר, את כל הכלים האלה ש... נמצאים בהיטלר. אוקיי, מחלקה מופשטת, מה שנקרא אבסטרקט, אוקיי? זה דוגמה. יש לנו, ואנחנו ננסה את הדוגמה הזו, במקרה הזה. יש לנו את המחלקה שד. שד זה צורה. אנחנו יודעים שעיגול, משולש, מלבן, אוקיי? הם צורה. הם צוב של צורה, לכן הם יורשים. אבל מה? לשב, יש לפעולה שנקרא גטריה. גטריה, מגדירה את השטח, תחזיר את השטח. ברמה של שב, אני לא יודע מה לעשות. מה לחזיר? יש גטריה שם, מגדירה דאבל, שזה שטח. מה לחזיר? מה אתם מצרים? מינוס אחד. אם אני מחזיר שהוא ערך, זה נחשב כערך זבל, זה מתלפן, אוקיי? זה גם נותן מסקנות על הערך המוחזר, אוקיי? מסקנות אחרות, שלא מובילות איזשהו למקום נכון. אז, המשימה פה, זה הביטרון, זה לא להגדיר את הפעולה, לכתוב רק את הכותרת שלה ולעזוב אותה. מה הכוונה? במחלקות אי אפשר לכתוב כותרת לנקודה פסיק, אי אפשר. תנסו, הוא יזרק אתכם. אומר לכם, תראו, הפעולה מחזירה הרף, אנחנו נעשה את זה עכשיו, אוקיי? הוא לא מקבל את זה, הוא לא מקבל. אז הביטרון, לכתוב פעולה ונצהיר עליה כי היא אבסטרקטית, היא מופשטת. אז הוא יודע שהיא מופשטת, הוא לא ידרוש את המימוש שלה, אבל, אוקיי? היא יכולה לעבור בירושה, ומוברת בירושה, אוקיי? אפשר לדרוש אותה. צריך אחרי הרכל... הרכל ואני רוצה חייבים לנראה את זה. נראה, הם חייבים, ונראה איך זה מחייב אותנו. אז במקרה באמת משוגע, פה חייבים. מישהו מממש. סליחה, המחלקה שיורשת, אנחנו גם נזכיר את המילה מנומש להמשיך, המחלקה שיורשת שד היא חייבת, חייבת לממש, לדרוק את הפעולה האבסטרקטית, או גם היא תהיה אבסטרקטית. זה שתי אופציות הקיימות, או היא תמשיך אבסטרקטית, גם תצר הפעולה כאבסטרקטית, ואז המחלקה חוקשת להיות כאבסטרקטית, את מי? בסרקל? אם היא מגורשת משב, ושב יש לו פעולה שנקראת גטריה שהיא אבסטרקטית, הוא חייב לממש אותה. אם לא, אז הוא חייב להסר עליה כאבסטרקטית, וגם להסר עצמו כאבסטרקטית, כי הוא מכיל פעולה אבסטרקטית. אז מחלקה אבסטרקטית, בכלל היא תכיל פעולה אבסטרקטית.
ואז במימוש, במימוש יהיה לנו גיט אריה של כל אקסורה, אוקיי? וזה אנחנו רוצים לעבוד מזה היום. אני רוצה להרוויח מזה שני דברים, כמה דברים, לא שניים בהחלט. דבר ראשון, לבצע שימוש בהיטלר, איך משתמשים בזה, בכלי הזה, לתרגל כמה מאפיינים חשובים. דבר שני, לבצע ירושה. מי שלבצע את התרגיל בפעם שעברה ולא סיים אותו, אז זה הזמן שנתרגל כולנו ביחד ונלמד ונרגיש מה זה הפרקטיק. לא, לא, אני יודע ששמתי בתרונות. העבודות להגשה נסיים מה להגיש, זה מובן מאליו שלא יהיה ביתרון, אחרת אפשר לתוך את הביתרון וזה, אוקיי? אין נועדו לתרגול בכיתה ובבית, מי שרוצה עוד אוסף של תרגלים אני יכול לשלוח לו, יש לי הרבה, אוקיי? אז זה מה שנעשה היום. עכשיו, מה שאני מתכנן גם, שתדעו, מי שמתכנן להעבר במפגש הבא, אני מתכנן שלא תהיה בעיות במפגשים הסינכרוניים, אני מבקש שיתנו לי חצי מהמפגש הבא, שיהיה סינכרוני בכיתה. זאת אומרת שאני אשלח לכם איך זה יתנהל, איך זה יתנהל, אוקיי? איך זה יתנהל, אני אבקש איזשהו סשן, שישה מסוימת, נראה לי אחרי ההפסקה או בהתחלה, אני אבדוק מתי זה מתאפשר אידיאלי, כי בהתחלת היום ראיתם שארבע, הרוב לא היה פה, וזה לא... אז אני רוצה לתת שישה שכולם נמצאים פה, אנחנו נתרגל את זה. אבל אין לכם פה, אולי יש לכם רמקולים, אבל אין לכם מיקרופון, או אז בבית אתם תתארגנו עם זה. אתם תראו גם את התוכנה, איך היא מזהה, איך היא מזהה את הנוכחות שלכם, איך היא מזהה שאתם על באותו מסך, מישהו מזיר את המסך וגולט באינטרנט, אז היא גם מסמנת לי. שהוא לא נמצא את זה? גם יש להם מנגינות של... בקשת הצבעה באופן מסונכרן, מתוזמן, זה גם נותן לך אצבח, זאת אומרת נותן לך 50 שניות בגלל הצביע. אם אתה לא מצביע אז אתה לא קיים. אני לא יודע איך זה ילך פה, אבל אני חושב שכל אלה שבאים לפה מצטרפים לרחוב וללמוד. לא, הצבעה... שלום. כולם אפילו? מי שיש לו את הפרויקט, אז כן, מי שאין לו, אז הוא יראה את המסך הזה, הווילקאם הזה, דייקט, זה הוריג אותו. מי שיש לו פה כרטיסיות פתוחות, הוא יוכל לסגור את כולם, אני יודע, קלוז אול, הוא סוגר את כל הכרטיסיות. פה יהיו כל ה... פה יהיו כל הפרויקטים שאתם תספרו. אני יוצר פרויקט, אני מזכיר לכם לעשות פייל, new. כן, כן, נעשה את זה ביחד. מה אנחנו רוצים לעשות? לממש את השל, סרסל וסרסל את המחלקות, מי שרוצה. עוד אחד בקומנט אחרת. כן? זה באותו פעם, זה באותו פעם, זה חדש. לאט לאט, זה דיין בשם של הפרויקט, אוקיי? בואו נלך ביחד. ונתן לזה פרויקט חדש. אוקיי, פרויקט חדש. אוקיי, כן, להשאיר את הדפולט לוקיישן. אפשר לעשות פה פיניש. בחרנו גם הפרויקט, נכון? מי שלא שם לנו גם הפרויקט בינתיים? אוקיי. מודקן אפ אי אקס. תקראו מה שאתם רוצים.
לעשות בסוף, אם אני ממהר, אפשר לעצור אותי. אוקיי? ודרך כלל אני אומר מה אני הולך לעשות, זה שתשמעו, מישהו לא מסתכל על המסך, אז יכול לשמוע אותי ולעקוב. אני יוצר פאקג', אז על הסוף, ללוחץ לחצן ימני, new package. אני מזכיר לכם, שיש לכם את האייקונים פה ליצירת מחלקה ובאקד וכל מה שבוצים פה. אני אקרא לו באקד אחד או שם באקד, כן? אתה יכול. הוא מסודר ככה, גם לאתר את המרחב שמות זה יותר קל, אחרת כאילו נמצא במקום שהוא כזה חלל. באנדרואיד לדוגמה, למה אני הולך מרפיס תמיד על הבאקג'? סליחה, באנדרואיד הוא מחייב אותך, אתה לא תוכל ליצור פרויקט בבאקג', ואז זה מחייב אותך. אוקיי? בבאקג' לפחות שתי רמות, זאת אומרת שם, נקודה, שם, נקודה. כן, כן. כאילו, אנחנו נלמד את זה, אוקיי? כשניצור פרויקט אנדרואיד אנחנו נעשה את זה. בפעם הבאה אנחנו ניצור פרויקט אנדרואיד הראשון. אז נעשה את זה. עכשיו בוא ניצור את המחלקות שאנחנו רוצים. נתחיל למחלקת העל. New. אז על אותו בקאג', איך אני עושה את זה? על אותו, אני מסמן אותו בקאג', לחצן ימני ניו, או מסמן את הבקאג' ויש לי פה את האייקון למעלה, לוחץ עליו וזה נותן ליצור קלאס, אני אקרא לו שם. בג'אווה ההנחיות המוסכמות ששם המחלקה מתחיל אות גדולה, אוקיי? אות גדולה, זה לא כלל, זה שהוא מוסכם כזה, הסכמה כזאת. אוקיי, אנחנו לא צריכים לסמן שום דבר פה חוץ מפאבליק, אבל שימו לב שאני יכול לסמן כאבסטרקט, אוקיי? אני יכול לסמן אותו כאבסטרקט, אבל אני לא רוצה לעשות את זה עכשיו. אוקיי, אני רוצה לעשות את זה עכשיו. אפשר, זה מומלץ, למטה יש לכם גנרט קומנט. מומלץ תמיד לסמן את זה. קומנט אלה הערות שנמצאות מעל המחלקה, מעל פעולה, מעל התכונות, אוקיי? כדאי לתרגל את התלמידים, לכתוב תיעוד לכל דבר, וזה מאוד מאוד עוזר. במקרה שהתלמיד שכח מה הפעולה הזאת עושה ומה התפקיד המחלקה וחזר אחרי שהוא תקופת מבחנים, אז הוא יכול לדעת. דבר ראשון, דבר שני, לסוג הפרויקט הוא יקבל את כל הממשקים בלחיצת כפתור. כל המחלקות, כל הממשקים מסודרים בטבלאות, אז הוא לא טורח לעשות כל הטבלאות ולסדר את כל הפעולות. אז לעשות פנש. עכשיו לא עשיתי, לא, לא, יש לי מטרה מזה, אוקיי? יש לי כוונה מזה. בסדר, זה יהיה, זה יהיה. נוסיף לזה, נראה מה, גם איך זה... מי? הכל, כן. עכשיו, אפשר ללחוץ פעמיים פה על השם של המחלקה הלשונית למעלה, ואז מתקדמים מסך שלם יותר נוח כשאנחנו כותבים או כשאנחנו מציגים. אני מקווה שיש לי קצת ברור, וכלל המחשב יש לי קצת מאוד ברור, על הלוח הוא פחות מוצלח. מה? לא, בגלל שאין לי לוח, להפך, אני אוהב את הלוח והטוש, אני כבר התמקדתי לזה. אוקיי, אז בשב, אנחנו נוסיף את תכונות.
كنت امرات اليوت قايدة نכון؟ אבל אנחנו יודעים שהם שהמחלקה הזאת יורשו ממנה כמה מחלקות. אז בואו נגדיל זה כפרופסד. שימו לב, אני יכול פה לקבל השלמה אוטומטית על ידי קונטרול ספייס. זאת אומרת, זה כתוב כמה אותיות, קונטרול ספייס, ואז זה מציע לי כל מיני אופציות. אפשר להוסיף עוד דאזום מוריד. בחיצים אפשר לנווט בין האופציות, לדוגמה אני אתן פה אופציה השנייה, נכון? פרוטקטד. טרנג, אותו דבר, קונטרול ספייס, לחפש, אנחנו צריכים את הטרנג של לנג. סלם. ברור. כן, סנסטר. סטרנג בג'אווה רק לאות גדולה, גם C-Sharp רגיש לאותיות, אבל במקרה של C-Sharp יש לו שתי מחלקות, נכון? יש שתי מחלקות? לא, שתי שמות. כן, אולי אותה מחלקה, נכון? כן, זה לא אותה. אוקיי, בסדר, מקובל עליי. אני לא כל כך מומחה את הסישאפ, אבל חבט נמצא. למה אני אמצא? אין לי קונטרול ספייס, אין מה להוציא פה. תסתכלו שאתם כותבים בתוך המחלקה. תעשו שמירה, תזו את זה. מה? כתבתם מחוץ לקלאס, אה? לא. קלאס? אני יכול ליצור אותו. ההבדל בין הפרויקט של C-Sharp וג'אווה, שבפרויקט C-Sharp אתה יכול ליצור פעולת entry point, פעולת main אחת. בג'אווה אתה יכול בכל פעולה, בכל מחלקה ליצור main. בכל מחלקה. אוקיי? זה גם עוזר בטסטינג, בזמן הבדיקות אתה יכול כל מחלקה לתוך הטסט שלה. כן, אני אעשה את זה יותר מסודר, אני אעשה טסט שהוא בודק את הכל. שם, איזה אופן שיטה בונה? שתי אופציות, שתי סיטות ליצור שיטה בונה. דבר ראשון, אני יכול לעשות קונטרול ספייס, אז הוא יוצר לי, הוא נותן לי את כל האופציות שאפשרות, והוא אומר, תראה, יש לך שם דיפולט קונטרקטור, אתה רוצה את זה? דיפולט קונטרקטור זאת אומרת שלא מקבל פרמטרים. לא כל כך, לא מעוניין, אני רוצה שיקבל את הפרמטרים, או אולי אני רוצה תשמעים, אוקיי? אם אני רוצה את זה, אז אני לוחץ Enter. כאילו, אחרי שבחרת אני חוזר, הנה עומד פה, Control Space, הוא נותן לי אופציות, אני בוחר בחצים, לא צריך להשתמש באף פעם, זה Enter. ופה אני יכול להגיד לו, This color שווה Red, yeah. אוקיי, הוא לא מציע את זה בקונטרול ספייס, אבל דרך שנייה, שיטה שנייה, עשיתם? נחכה. אופציה שנייה, ואני רוצה שתתרגלו על האופציה השנייה. האופציה השנייה יש לה כל האופציות להתעסקות עם הסורס קוד. נראה כמה אופציות והיא נקראת סורס. סורס נמצאת בתפריט למעלה, או לחצן ימני סורס, גם אותו תפריט, אבל אני מעדיף את התפריט, יותר קל להגיע לתפריט הזה. אני נמצא במחלקה, אז יש לי סורס.
ביטות, אני אעבור על כמה דברים שאתם אוהבים. לדוגמה, אורגינלד אמפורט. אולי הופעת כל מיני תוספים, אמפורט כל מיני בקיג'ן, יש כאלה שהשתמשת בהם, יש כאלה שלא, אז הוא יודע לארגן את הכל. מה אתה צריך? אז הוא משאיר, מה אתה לא צריך? אז הוא מוריד. אנחנו נראה את זה בהמשך. אני, יש לי generate constructor using C. אוקיי? generate constructor using C. מצאתם את זה? אתם בוחרים? אז פה אתם תראו בדרך כלל את רשימת התכונות, את רשימת המאפיינים, אוקיי? את הפרופסיס, את הפיל, את הסיכול הזה, בג'אבה, בסישאב, לא משנה. פה אתם תראו את הרשימה. אתם תסמנו בזה את אלה שאתם רוצים שיהיו ברמטרים, שתקבלו אותם כברמטרים, אוקיי? אז אני משאיר את הקלר פה. אני גם בוחר בו את רמת ההרשאה פה, גם, אני משאיר את זה את פאבליק. גם פה אני מסמן שאני בודק שזה מסמן, עדיין עם ה-Generate Constructor Command. אני מזכיר לכם שבהתחלת יצירת המחלקה כבר בחרתי בבי, אז הוא מצפה שבאמת כל הפעולה שאתם רוצים לצור, או שאתם רוצים שיהיה תיעוד, אז הוא גם מסמן את זה באופן דיפולטי. אני עושה אוקיי, הנה יצר את זה. אין פוטר. פוטר, לאיזה פוטר הוא יקרא פה, אני זוכר? לא, יפה. אנחנו לא צריכים את זה, והוא לא יצפק עלינו. עוד בהמשך מראה שהוא יצפק. גם פה? אין לי מחצי. לא. Generate contractor using Q. כן, אפשר להוריד את זה. לסמן פה את התכונות, הנה יש עוד הערה שאפשר לסמן פה ב-B ואז זה לא יוסיף את הסופר. אוקיי? בסדר? זה קונסטרקטור. עכשיו איך אני אקבל את הסופר ואת הגטר? גם בילו פה אותם. שיטה ראשונה, אני כותב קט, קונטרול אסף, ומזהה שאני רוצה גט סלר, אוקיי? אני יכול לבחור, ואז הוא בונה לי את זה. כן, אז פה אני עושה גט, שים לב, רשמתי גט, ג'י אפילו, לא משנה, אבל אני רוצה את הגט, כי אני מחפש את הגטר, אז הוא מוצא את הגט סלר, הוא מוצא את כל הגטר שאפשריים. ונתן לי יש רק תכונה אחת, זאת קלה, הוא מוציא לי גטר אחד. בדיוק. הוא מראה את כולם, ואתה צריך לעשות אחד אחד. כן. עכשיו, שנייה. מה? הנה, זאת השאלה, הוא מוריד אותו, לא משאיר. הוא מוריד לך את כל האופציות, לא משאיר לך. זאת שיטה ראשונה. אוקיי, הייתה שאלה שם, נכון? אוקיי, עכשיו נזכרתי. אוקיי, אתם איתי? שיטה שנייה. אופציה שנייה, עוד פעם, אני חוזר. טוב. Generate Getters and Setters. ופה יש לך רשימת כל התכונות. אתה לוחץ על החץ פה, על המשולש פה, ואתה רוצה, אתה יכול לבחון לכל פעולה אם אתה רוצה את הגט או הסט או שניהם. אבל אם אתה מסמן פה ב-V, אז הוא בוחר לך את השניהם.
גם אתה יכול לעשות סלקט הול או סלקט רק גסר או רק גסר, אוקיי? אתה יכול לעשות מה אתה רוצה? אני בוחר את השניהם, אני אומר לו גם, אני רוצה שיהיה להם גם תיעוד, אני פה מוסיף את ה-V על הג'נרט מסר קומל. שנייה, פה אני יכול לבחור איך הוא יסדר אותם בזוגות, גתר סתר, או כל הגתר ואחר כך כל הסתר, אוקיי? זה לא כל כך חשוב. גם את הרמת ההרשאה, זה כבר זה בפליק. כן. את מה? מה אתה בא לשיעור יבטל? כן. איך אני מבטל קטע? איך אני גורם לקטע קוד לפוך להערה? אז יש שתי אופציות. הראשון אני מסמן, אני רוצה לבטל את הקוד הזה. קונטרול וסלש. קונטרול וסלש, הוא מבטל אותו ואז הופך כל שורה להערה. אותו דבר אני מסמן, עושה אותו דבר ומבטל. יש אופציה אחרת. אם אתם רוצים קונטרול וסלש, כן, לבטל אותו דבר. תסתירו החלקי, את החילוק, סימן החילוק, הזה שדומה לסימן החילוק. עכשיו, כוכבי, שימו לב, מה זה כוכבי? את הכוכבי שאני מתאמן לבדוק, הוא מתאמן להתחלה ולסוף, זוכרים? איך אני עושה את זה? אני עושה קונטרול, שף וסלש. כן. יא. רודן. אבל הוא לא מבטל אותו. אבל הוא לא מבטל את זה. קוטרו זה זה מחוזר לא, אני רוצה לבטל אותו. אוקיי. אז זה למחוק בינתם, אני לא זוכר את הפעות את כל הכיסורים. אני לא רוצה להיכנס את עכשיו לכיסורים, אבל אני אדריך אתכם אולי באחרי ההפסקה איפה יש לכם את כל הכיסורים. מי שרוצה ללמוד כיסורים, אז זה צריך לחכות, ומי שרוצה ליצור לעצמי כיסורים, הוא יכול גם לצור. כן. אם הוא לוחץ ככה, אז יוצאים לו מחלקה של שם ומקום. יש. אוקיי. שניהם. איפה שניהם. עכשיו, אני עולה קצת למעלה מתחת לשיטה הבונה. מתחת לשיטה הבונה השנייה. סליחה. רצינו לכתוב גט אריה, נכון? אז אני כותב פאבליק, כותב כותרת. פאבל. גט אריה. אין לי מה לממש, אני סוגר, שם נקודה C. אז יש לו שגיאה. אז אני רוצה, כן. כותרת? אני מרוויח את הקטע של הטלמרפזה. מה הכוונה? אני יכול ליצור מערך או אוסף, לס, או אס, שתקרא את זה, אוסף של קיצורות בקיפוש שף, לעבור על כולם ולבקש מכולם לעשות גטריה, והוא יודע לחשב גטריה של כל אחד לפי הטיפוס שלו, וזה הזימון הפילומור. זאת אומרת, אם זה סרקל אז עושה גטריה של סרקל, אם זה ריקנגל אז עושה ריקנגל, אם זה טריאנגל, ויתאים. להגדיל עוד קצת הפונט, אני אגדיל.
18. אוקיי, בסדר? זה קריטריה, אז בוא נתחיל מפה. אז יש לי בעיה. אני רוצה לראות לכם גם איך היטלר תרגל לכם בביטרון הבעיות. פה, מי שמכיר גם את הנתבין וגם הזוות, גם הנראה לי בגלל לצד גם מציע דברים נדונים. אם אני לוחץ פה, אז הוא מציע לי כל מיני אופציות, אני לוחץ על המנורה פה, הצובה. אבל זה פחות שימושי, אני רוצה שתשתמשו בקטע בדבר הזה. אני עומד מעל, אני הולך מהכבר, עומד מעל השגיאה, איפה הסימן האדום, ואז הוא מציע לי אופציות. אוקיי? או לעשות עד באדי, מה הוא עושה, שימו לב, הוא מוצא לי את הבאדי. אנחנו לא רוצים. אוקיי? אני רוצה... אז מה הוא מציע לי אופציה שנייה, שימו לב, או להוסיף אבסטרקט, הגדרה כאבסטרקטית. בואו נראה איך הוא עושה את זה. הנה. הוא הוסיף לי מילה שמורה אבסטרקט לפני גיטריה. שימו לב לשם של המחלקה, גם סומן שיש לו בעיה, אפשר לזהות את השגיאות בו באדום, אפשר ללחוץ על האדום ולעבור משגיאה לשגיאה, ואנחנו צריכים לזהות מה הבעיה. אז הוא מציע פה, אם אני עומד מעל הפעולה, אז הוא מציע או לעשות רימוד לאבסטרקט, להוריד את האבסטרקט, או להפוך את המחלקה לאבסטרקטית. וזאת המחלקה האבסטרקטית. המחלקה האבסטרקטית, אם יש בה פעולה אחת שהגדרת כאבסטרקט, היא חייבת להיות כאבסטרקטית. אוקיי? גם בוא נעלה למעלה על השם, פה אני מזהה, גם הוא אומר לי, תראה, אני מציע לך פה להפוך את המחלקה הזאת לאבסטרקטית. אוקיי? זה הפתרון שלי. אז אני בלוחץ פה, בוחר, הפעולה האבסטרקטית, אין לי שגיאות, אין לי כלום. אוקיי, נראה. עוד פעם, אני חוזר. כל פעם שיש לי שגיאה, תתרגלו לזה, כי זה נותן לכם הרבה בעיות וגם מדריך אתכם את הבעיה. אנחנו נעמוד בעכבר מעל הסימן האדום ובוחרים. במקרה שלנו אנחנו נבחור כאבסטרקט. הפעולה האבסטרקטית היא פעולה ללא גוף. אבל הוא בטל את הקטע של הגוף של הפעולה, אבל עכשיו אנחנו בעיה נוספת, שאומרת, אם יש במחלקה פעולה אבסטרקטית, גם הגדרת המחלקה צריכה להיות אבסטרקטית. זאת אומרת להוסיף את המילה השמורה אבסטרקט לפני ההגדרה של המחלקה, או לפני שם המחלקה, ואני מוסיף פה מק סייד בשם אבסטרקט, או זה אותה הצעה. אם אני עומד פה גם, כי הוא צומד פה גם את השגיאה, אז אני אומר לו גם, תיצור, ואז הוא מוסיף לי את המילה השמורה אבסטרקט לפני המחלקה. זה סימון, אנחנו נראה מה הריבוע הזה. דברים שיוצר אוטומטית, האקלף, הוא מסמל אותם במלבן, והוא נותן לי לעבור ביניהם על ידי צו. אנחנו נראה שימוש בזה בפור, בכל מיני דוגמאות. נראה איך אני עושה את זה. אוקיי, סיימתי את השם. אני מקטין את המסך, חוזר לבקד, אני יוצר עוד מחלקה, ונקרא לה סרקל. סרקל זאת המחלקה שהייתה לכם מכאן שעברה. סרקל, אותו דבר, קומנט, בבלק, ופנש. אוקיי, אז בואו ניתן לכם. אוקיי, אז אנחנו זוכרים שסרקל אמורה להיות או יורשת מ... שם.
לא, אני עשיתי רק באותו, אני עשיתי באותו בקד, הנה. כן, רק קלאס חדש, אני נתנה את הבקד, לחצן ימני ניו קלאס, או לעשות את הניו קלאס למעלה פה. נעמוד אחרי שם של המחלקה, עומדים אחרי, ברווח, אחרי שם של המחלקה, חוזרים EX, קונטרול ספס, ומשלים לנו את ה-XM. ככה מבטאים ירושה. חשוב. זה לממשקים. לפי שעה זה שני המקרים, זה נקודתיים, לכן לא מבטאים. אולי. טוב, כאילו ככה? עשי יפש. קונטרול ספייר. כן, תשאוי. אוקיי. עכשיו, מה הוא צועק לי פה? אני רוצה בדיוק לראות את הדברים שלמדנו גם בקטע של ירושה. הוא צועק. מה הוא צועק לי פה? הוא אומר, תראה, עד unimplement method, next type circle output. זה מה שאמרנו. מחלקה שיורשת ממחלקה הפרטית, יש לה שתי אופציות. או שהוא מממש, או שהוא נשאר הפרטית. אוקיי? אז מה שאני בוחר? אופציה הראשונה, implement method. נו? הפעולות הלא מממשות. לא, זה נכון לגמרי. לא. תוסיף את הפעולות הלא מממשות. שם. אתה יכול לנסות את זה גם. אוקיי, בוא נוסיף את קונות. קונות של סרקל. ביקשתי, כן. בוא נתחיל מהרדיוס, יותר קל. פייבר. כן. רבים של הפרוטקטר. מה זה הדיפולט? תראו מי לא רושם פה? לא, הדיפולט זה לא. לא. הדיפולט זה הרשאה שנקראת פאקג'. לא פרוטקטד, פרוטקטד יש לי גישה לתכונה פרוטקטד ואני יורש אותה מפאקג' אחר. נכון? אם אני יורש את המחלקה מפאקג' אחר, יש לי גישה לפרוטקטד, באותי פרוטקטד. אבל פה ההגדרה של הדיפולט זה הרשאה פאקג', שלא רושמים פאקג' כאילו. זו ההגדרה, הדיפולט, מה הכוונה? שכל מחלקת, כל המחלקות באותו באקג' מכירים ויכולים לגשת לשנות מה שבאותם. אוקיי? זה הדיפולט. אז אני מחזיר פה לפייבט, דאבל והרדיו. אני צריך גם את נקודת המרכז, בואו נעשה, אני רוצה לתרגל את זה. ביקשתי שתשתמשו בדף העבודה, בפוינט של המחלקה AWT. יש מחלקה כזאת, יש לי פוינט מוכן, של מחלקה שקיימת. איך אני מייבא אותה? אני לא צריך לעשות דיור את כל ה... נראה איך הוא מזהה את זה ויודע לייבא את זה בלחיצה אחת. אני רושם PO, O, ונעשה מהפרייבט, שלום, פרייבט, PO, קונטרול ספייס, ושימו לב מה הוא מציע. הוא מציע כל מיני אופציות שמתחילות CTO, פוינט, פוינט, 2G, ואחת האופציות, במקרה שלי זה הראשונה, פוינט של Java AWT. אם אני בוחר אותה, הוא מסדר את האנטורט באופן אוטומטי. וזה היתרון השני של השלמה אוטומטית. היתרון הראשון, פחות טעויות אקטיב,
יתרון שני, הוא עושה את היבוא אוטומטי. אני לא צריך לעשות את היוזן או את האנפורט במקרה שלי, ולעשות את ה... לסדר את זה. אוקיי? אופציה אחרת, שימו לב. אם אני לא טעיתי, כתבתי, אני יכול עוד פעם לעמוד מעל זה, שאומר לי, Endpoint Point Java EWT. אוקיי? זאת אופציה. אופציה אחרת, לעשות סטורט, Organize Endpoint, והוא מסדר את כל האמפורטים. אוקיי? סטורט, Organize Endpoint. בהתחלה, אחבר אותו משום, אתם ראיתי כמה צורות. כן, רבט. PO, Control Space, בואו נמחק את זה. כן. גם, אחרי שם המחלקה, או אחרי ה... כן, פוינט של ה-WT. אם אני לוחץ, עושה בייס, רווח, עושה קונטרול סט, מציע לי שם. אוקיי? אני יכול להגיד, סליחה, אני יכול להתחיל במשהו, לדוגמה, K, ואחר כך קונטרול סט, ואז מציעים לי את זה, וגם מציעים לי את האות הבאה, אותה מתחפי, שאות גדולה. אוקיי? זאת אומרת, אני רוצה להגיד יותר, זה סנטר, קונטרול סט, סנטר פוינט. אוקיי? אז... מה? כן? אוקיי. זה... השתמשתי פה בפוינט רק כדי לראות באמת איך מייבאים חבילה. את ה-warning זה אומר שהגדרת תכונה שעוד לא השתמשת בה. אוקיי? warning בדרך כלל זה לא משהו גרוע. בואו נעשה שיטה בונה. זה הבאגן בעצם. אוקיי. איך יוצרים את הקונטרקטור עושים טוב? קונטרול רווח, זוכרים? הוא מצא לי את הקונטרקטור הדפולטי. אני רוצה קונטרקטור דפולטי, אני רוצה קונטרקטור עם פרמטרים. אז אני רוצה טוב, generate קונטרקטור using tube. אוקיי, אני רוצה שיקח את הסנטר פוינט, אני יכול לוותר עליה, ונשאיר עם R. אוקיי? או נשאיר את שניהם. כאן בשביל כן. עכשיו פה אומר לי עומד call to default constructor. תשאירו ב-MD. לפני. לא, לפני. אני רוצה משהו אחר. תמחקו את השיטה בונה. תלכו לשם. הנה למעלה בכרטיסייה למעלה. תכון לעבור למחלקה הבאה. חזרו לשם, תמחיקו את השיטה הבונה הדפולטית. אתם מוכרים? הנה, מחקתי. רק השיטה הבונה הדפולטית שלא מקבלת כלום, דיבר הנשא. אני רוצה שתראו משהו חשוב, שזכרתי בשיעור שעבר. תוסיפו כן, למחוק את השיטה הבונה שעשיתם. תראו, הוא עדיין צועק פה. אני מזכיר לכם, התחלנו את זה ככה, נכון? צעק. במקרה שלנו, הוא אומר, תראה, עכשיו יש לך בעיה שצריך להוסיף שיטה בונה של סטרינג. מה זה הסטרינג הזה? של מי השיטה? אבל הוא אומר ש... של השם. וזה העיקרון שהזכרתי בשיעור שעבר, כאשר אני בונה אובייקט מתחת מחלקה, הוא חייב לבנות את האובייקט של מחלקת העל בהתחלה.
אוקיי? עכשיו, למה לא צעת לפני? למה לא צעת לפני? אז הכלל אומר ככה, הם, ובדרך, באופן אוטומטי, מפעיל את הקונטרקטור הדפולטי. מה זה הדפולטי שלא מקבל פרמטר? באופן אוטומטי. מה שעשיתי פה, אני לא צריך קונטרקטור דפולטי, אני הורכתי. אוקיי? אז אין לי. אז אין לו מה לגמנת, אם הוא מגמנת אופן אוטומטי, אז אין לו. אז הוא אומר לך שאין לי שיטה בונה, אני צריך לבנות את השם בהתחלה. הוא חייב לא תשב, לכן הוא מתאמן את השגיאה הזו. אני עומד, הוא אומר לו עד קונטרקטור סקרט פריים. אוקיי? אבל לפני. נכון שיש לי את התכונות האלה. אני רוצה לעשות אחרי שיש לי תכונות. הוא אומר לו עד קונטרקטור. אוקיי? אוקיי? הוא לא מזהה אותם. אוקיי? לא, בדיוק את הסופר, אבל אני רוצה שיזהה את כולם. נפלתם מה הכוונה? גם עכשיו, אם אני לוחץ פה על המנורה, עוד דבר חשוב, הוא פה מונה לכל הבעיות. אומר לי, תראה, אין לך an implement method, יש לך פעולה שצריך לממש, ויש לך גם בעיה בשיטה הבונה. אוקיי? אז זה שתי אופציות לזהות ולהעזר בתיקונים. אז אם אני רוצה, אני יכול להגיד לו create constructor using field, והוא אומר לו, ושימו לב מה עושה לאומן call default constructor super. מה עושה? לא מאפשר. למה לא מאפשר? כי הוא חייב עכשיו לגמן את הפעולה הבונה של מחלקת העם, ואז בדיוק הוא עושה את הסופר ושימו לה והיא חייבת להיות צורה ראשונה. באמת? הנה, שימו לב, מה הוא אומר לי? קונטרקטור קול מצטיל לפי הסטטמנט עם קונטרקטור צריך להיות הראשון. אז הוא גם מצורק, הוא לא סתם אומרים את זה, זה לא מוסכם, זה כלל. הסופר צריך להיות הראשון. אוקיי, עדיין אני צועק שאין לו את השיטה ג'טריה. מובן? אז פה למדנו בדיוק את הצורך בסופר כשאני בשיטה הבונה של היורש. מה? כן, כן. כן. זה מה שאמרתי. את תמיד יושבת תחת המזגן. רגע, הוא מופנה למעלה בערך. אוקיי. גיטריה, בוא נעשה גיטריה. אנחנו מחזירים פה את השטח שזה R כפול R כפול מס נקודה פאי. אוקיי? זה השטח של הסרקל. אוקיי, בוא נעשה מהר את המחלקה השנייה, נסתבק לעוד מחלקה, נעשה צ'אפ בקד, נוסיף עוד מחלקה שנקרא סקוור או רקטנגל. בוא נעשה את הרק שיהיה עוד דרך אגב, או מי ששם לב כבר עשה את זה, מתחת יש לכם סופר קלאס. אנחנו יודעים שאנחנו רוצים ליצור רקטנגל שהוא
אוקיי? שיעור של שייב, נכון? כן, לכתוב, לכתוב למחוק ולכתוב שם המחלקה. אוקיי? כן. עכשיו, שימו לב, גם אני יכול לבצע פה V על קונטרקטור אופן סופרקלאס ולעשות ג'נרט קומנט. הכל בתוך הניו של המחלקה החדשה. אני באמפורט כבר יש לו בעיה, אני מוריד את האמפורט פה, אני חושב שזה בקאג' וזה אחד הבעיות של הייתי צריך לציין את השם המלא, את הבקאג' נקודה המחלקה. כתבתי את זה לא נכון. אני כתבתי את זה לא נכון. לא, כתבתי SA במקום SH. אוקיי, בואו נוציא את הפתונות, זה שמקבל את הצל בבת אחת. Travel West ו-W ו-Private Travel L שזה הלם. אני הולך לצור. כתבתי את השם לא נכון. אני כתבתי, הייתי בכתיבה של השם. חזר תעשית את זה רגיל. עכשיו אני רוצה לצורת generate constructor using field. סימנתי את השניהם שיהיו. אוקיי, כבר הוא פיל בסופר. עדיין צועק שצריך לממש איתו שלא ממשו. אני אומר לו כן, ומחזיר את השטח שזה W כפול L. כן, מי שעשה זה נכון, וזיהה את השף שלו, אז הוא עושה את זה כמו שצריך. שומרים את הכל, יש לכם מלמעלה צורה, אייקון של קבוצת דיסקים כאלה, אז תלחצו, עושה את זה הול, תשמרו. אנחנו נמשיך אחרי ההפסקה. זהו, נמשיך להפסקה, נתפור את המחלקה הטס ונעשה כל מיני תרגילים. אבסטרק זה לא היה, זה לא בתוכנית הלימודים. הוא בכל שנה שעולים. לא, לא בתוכנית הלימודים. אתה מעניין אותי. טוב, אתה מעניין אותי.